ערב טוב לכם, ערב לקראת סיומו של יום אביבי חמים מקסים כאן בדרום. אנחנו במחזור השלישי של הפלייאוף העליון, הפועל באר שבע נגד בני יהודה, ואולי גם מזג האוויר החמים והקיץ הממשמש ובא נותן את אותותיו גם ביציעים כאן. אנחנו מקווים שלא על מגרש הכדורגל. קונסטנטין, יש את הכדור למזור, והשופט מראה על נקודה לבנה, פנדל לבני יהודה. יש ור? יש ור. הוא הולך לראות. הוא הולך לראות את המסך. הוא נותן את הפנדל. האם הוא יעלה אותה כאן ל-1-0? כן! 1-0 של סילבסטר. מהפנדל השנוי במחלוקת. בני יהודה מובילה כאן 1-0. פלטקסה. טוב מאוד לאמצע. תראו את ההתקפה הזו של בני יהודה. שי מזור לוקח את הביתה שם. הכדור משנה כיוון. ותגובה מצוינת של לויטה מצילה את באר שבע משער שני. זריאן נתקל בחומה של שניים. ביטון עכשיו עם הכדור, לא מוצא את ממן, ועוד ניסיון! והכדור במסגרת! זריאן עם הפצצה. מליקסון ממהר, ממן, מכניס את הכדור מצוין, בן סער! דיפנים! שוויון אחת! סוף סוף באר שבע! באה סחרה אחרי משחק טוב, התקפות טובות, יעילות, יפות, אבל הכדור לא נכנס, עכשיו כן. כן, וזה מתחיל מהאגרסיביות שברק בחר ביקש מהשחקנים שלו, אורן ביטון עם החטיפה. מליקסון, זה יפה מאוד את הסיבוב בתוך הרחבה, ופנדל. מה אתה אומר? אני אומר שזה פנדל כמו שקודם היה פנדל. מקרה דומה לחלוטין. כן, קודם לא היה וגם עכשיו אין. בן סער הולך, וזובס עוצר! בן סער בהזדמנות להשלים כאן מהפך, והשוער המצוין של בני יהודה עוצר. קאבה עושה יפה את הפנייה, עושה יפה את הסיבוב, עושה את המעבר, והנה השער! בן סער! 2-1! השני שלו היה יכול לרשום גם שלושה היום, אבל הוא בהחלט שמח עם ה-2-1 הזה שמחזיר את באר שבע לעניינים, והיא מובילה 2-1. לנצל את העובדה שחלק משחקני בני יהודה עסוקים בנפילה הזאת של מזור, חור גדול בהגנה של בני יהודה, בן סער שלוש שער, לא! שיבורתה וסילבסטר עם הסיבוב, יציאה טובה של לויטה. בני יהודה צריכה למהר, השעון לא מחכה לה. מוליץ' מנסה. הנה בא הביתה, והכדור כמעט! השוער נכנע, העמוד לא. חמישה של בני יהודה מול חמישה של באר שבע. צ'יבוטה יכול לחפר עכשיו על ההחמצות שלו. מוליץ' עם רגל קצרה, והכדור מתגלגל החוצה. והנה באה שריקת הסיום. באר שבע מנצחת. אבל בני יהודה הייתה כל כך קרובה.